Ei. Ei, ja. Ei. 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 Mi zat khavera shkha? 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 Mi zat? Mi zat? Mi zat? חברה שלך סודית. סודית. מתוקה היא כמו טרופית. לא יודע, מה הוא שמע? אז תגיד לי נשמה. היא איתך בשבתות? היא נותנת לך מכות? אז תגיד לי. מי זאת? מי זאת? מי זאת? מי זאת? מי זאת חברה שלך? מי זאת חברה שלך? מי זאת חברה שלך? מי זאת חברה שלך? מי זאת? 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 מי זאת חברה שלך? מי זאת חברה שלך? חברה שלך מזויפת, ממש כמו הפיבס. לאן היא נעלמה, מאי? חני נחמיה? מסתורית היא מרגל? אתה לא ישר כמו סרגל? אתה שקרן וגם נוכל? וואלה, אתה משקר! כי חברה שלך אלמונית? לא מצאתי לה מונית ורצחתי את הבי. היי. יא. היי. מי זאת? מי זאת? מי זאת? מי זאת? מי זאת? מי זאת חברה שלך? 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 יא! חברה שלך היא מיתוס, היא לא קיימת. אתה אומר שבלילה עליך היא חולמת? אתה כל כך ארטטן? אתה ככה קטן? אני גוקו, ואתה לא סופר סייאן. אם היא בית ספר אחר, מה אתה אומר? 911, הבחור הזה משקר. חברה שלך לא אמיתית, אחי. היא לא קיימת. היא מזויפת.